הפרשה, רש"י הראשון על הפרשה אומר לנו, מתוך חיבתן של ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מונה אותם בכל שעה. יצאו ממצרים ומונה אותם, נפלו בעגל ומונה אותם כדי לדעת את מספר הנותרים, ועכשיו שהוא בא לאשרות את השכינה עליהם, שהרי נבנה המשכן ואחד בניתן, אז אחרי שנבנה המשכן אנחנו רוצים גם כן שכינה במשכן, אז באחד בייר מנה אותם, מתוך חיבתן הוא מונה אותם כל שעה. וכאן אנחנו שואלים, איך מניין מתחבר עם חיבה? הרי אנחנו יודעים עד הרבה, ישנו אפילו איסור למנות את ישראל, סוגיה שלמה במסכת יומא כ"ב, אסור למנות את ישראל. הרי הפסוק בפרשת כי תישא אומר שצריך ויתנו כופר נפשם לפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. אם הולכים למנות את ישראל, יש בעיה, צריך להביא כופר נפש, אחרת יכול להיות נגף, יכול להיות מסוכן. וכאשר שאול המלך נאלץ למנות את ישראל, אז הוא עשה את זה בעזרת פלאים, אומר שם רש"י מסכת יומא, נתן מאוצר המלך טלה לכל אחד, ואחר כך ספרו את הטלאים. פעם שנייה שנאלץ לספור, עשה את זה בבזק. אומרים חז"ל, בזק זה לא שם מקום, אלא בעזרת חרסים הוא מנה את ישראל. וכאשר דוד המלך אומר ליואב, אני רוצה לבנות את ישראל, אז יואב מנסה להוציא אותם מזה, אומר לו, למה לך לבנות את ישראל? בשביל מה? מה זה חשוב לך לבנות? לא טוב לבנות את ישראל, זה לא דבר טוב. יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, מדוע ולמה לבנות? ודוד המלך לא מקשיב בקולו של יואב, ובאמת הייתה מגפה גדולה בעם, אכן היה נגף, תלמנו את ישראל וכן הלאה. הרי הפסוק בהפטרה אומר לנו, והיה מספר בני ישראל ככל הים, אשר לא יימד ולא ייספר מרוב. שואלת הגמרא של מסכת יומא, שהפסוק סותר את עצמו תוך כדי דיבור, כי בהתחלה כתוב, והיה מספר בני ישראל, סימן שיש להם מספר, אולי מספר ענקי, אולי מספר גדול, אינני יודע, אבל יש מספר, ומיד אחר כך כתוב, אשר לא יימד ולא ייספר מרוב, סימן שאין להם מספר. עונה הגמרא לא קשיא, כאן בעושים רצונו של מקום, כאן בהן עושים רצונו של מקום. אם הם לא עושים רצונו של מקום, יש להם אומנם מספר, אולי אפילו מספר גדול, אבל מצומצם, מספר. כשעושים רצונו של מקום, אז אין מספר. והרי אנחנו יודעים שכלל גדול בידינו, אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. וזה בא גם לידי ביטוי בהלכה. שהרי אנחנו יודעים, מי שרוצה למדוד את גורנו, אז אם כן, אין לו ברירה, עדיף לא למדוד, זה לא טוב. אין הברכה שורה אלא בדבר סמוי מן העין, הוא צריך למדוד, הוא צריך לתת תרומות ומעשרות. איך ייתן אם לא ימדוד? אז יש אי רצון שהוא אומר, אי רצון שתשלח ברכה בקרי הזה. כי שמודדים ומונים, זה לא דבר טוב. אז אם כן, איך פתאום אומר רש"י, מתוך חיבתן מונה כל שעה? הרי בזמן שעושים רצונו של מקום, אין, בזמן שיש חיבה, אין מניין. לא מונים את ישראל, אשר לא יימד ולא ייספר מרוב. מניין לא מתחבר אם עושים רצונו של מקום. מניין לא מתחבר עם חיבה. איך בא לנו רש"י ואומר שמתוך חיבתן הוא מונה אותם כל שעה? אבל התשובה שיש גם היבט אחר לזה. יש לנו, אנחנו יודעים שיש לנו גם כלל הלכתי, דבר שבמניין לא בטל. כלומר, אם לבן אדם למשל יהיה ביצה אחת טרפה, והיא תיפול לתוך סיר עם 60 ביצות כשרות, וכל הביצים נראים אותו דבר, אי אפשר להבחין, אז עכשיו זה תלוי. והיה, אם מוכרים את הביצים בסיטונות, 50 ביצים בשקל וכן הלאה, בסדר, אז חלים ההלכות הרגילות, בטל ברוב, בטל ב-60 וכן הלאה. אבל אם לא, אם הביצה היא חשובה, מונים אותה, מוכרים כל ביצה לבד לבד, כל ביצה בשקל, אם כך מוכרים אותה, דבר שבמניין לא בטל. אז נכון, מעיר כבר התוספות במציע בסוגיית כפו כהן, שדבר שבמניין לא בטל זה רק מדין מדרבנן, לא מדאורייתא, מהתורה הכל בטל ברוב או ב-60. כל מה שכתוב לא בא אפילו באלף לא בטל, ברוב לא בטל, לא בטל באחד ומאה, זה הכל מדרבנן, מדאורייתא הכל בטל ברוב או 60. אבל ובכל עוד חז"ל באו ויראו לנו, דבר שבמניין הוא חשוב, זה נותן חשיבות, ודבר חשוב לא בטל. אז יש גם צד שני למטבע,
הצד של החשיבות. שמה תבוא ותאמר, אז מתי חל הכלל הזה? מתי אתה אומר שאין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין? עדיף לא לספור, עדיף לא למנות. אנחנו רוצים שהברכה תשרה, ומתי אתה אומר בדיוק להפך? עדיף כן לספור, אם תספור הוא יהיה דבר שבמניין, הוא יהיה חשוב, יהיה לו קיום, הוא לא יהיה בטל. מתי אנחנו אומרים כך ומתי אנחנו אומרים כך? התשובה תרוכה בדברי בעל הטורים. בעל הטורים עומד מביא בשם המסורה, לא ניכנס כרגע מה זה מסורה, על כל כנים מביא בשם המסורה, שהמילה וסה מופיעה שלושה פעמים בתנ״ך. שלושה פעמים בתנ״ך. פעם אחת הפרשה שלנו, שהקדוש ברוך הוא בנושא של המניין, אומר לו, וסה את מספר שמותם. פעם אחרת, וסה עיניך וראה, ימה וצפונה, תימנה ובנגבה, וכן הלאה וכן הלאה. ופעם שלישית, ראה הוניי ועמלי, וסה לכל חטאותיי. אז אם כן, הבעל הטורים מסביר את המסורה הזאת, את הקשר בין שלושת הפסוקים על פי דרכו, אנחנו נלך על פי דרכו של בעל שערי שמחה. שהוא אומר כך, הרי הקדוש ברוך הוא אומר למשה, וסע את מספר שמותם. אז יש בעיה, יהיה עכשיו מניין. מניין זה לא טוב, הרי אין הברכה שורה, אלא דבר הסמוי מן העין. אומר שם בשערי שמחה, יש הבדל גדול, שאנחנו מדברים על כל כלל ישראל, ודאי שלא צריך כופר. הרי אנחנו יודעים, בחג הסוכות לוקחים ארבעה מינים. האתרוג כידוע גם טעם וגם ריח, אבל המינים האחרים לא כולם אתרוג. אחד טעם, אחד ריח, אחד גם זה לא וגם זה לא. אבל כיוון שכולם באגודה אחת, יבואו אלו ויחפרו על אלו. אז יש פה כופר נפש, אלו מחפרים על אלו. לא צריך כופר נפש. אבל כאשר אנחנו מונים, אנחנו מפרקים את הכלל. אחד אחד, מונים אותם אחד אחרי השני. עכשיו הם מופיעים כיחידים. כיוון שהם מופיעים כיחידים, יש בעיה. אז אם כן אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ושא את מספר שמותם. הוא מונה אותם כיחידים. איך העסק הזה עובד? התשובה היא, ושא עיניך ימה ונגבה. תסתכל לכל אומות העולם מסביב, מכל ארבע רוחות. תראה איך הם נראים. לעומתם כל יחיד מישראל הוא מושלם, הוא לא צריך כופר נפש בכלל לעומתם. כאשר תעשה את עצמו סופר את מניין ישראל, הדגש על ישראל לעומת אומות העולם, אז לא צריכה להיות שום בעיה גם ליחיד. ראה הוניי ועמלי, הרי היחיד גם יש לו כל מיני בעיות, אי אפשר להתעלם מהמציאות. מצד אחד היחיד, נכון, הוא לא מושלם, הוא לא כנסת ישראל, כל אחד בפני עצמו יש לו חסרונותיו. אבל יש לו גם עמלי, יש לו בעיות וכן הלאה מחפרות. ראה עוני ועמלי וסע לכל חטאותיי. אם כן, כיוון שכן, גם היחידים. על גבי זה אנחנו באים ומוסיפים. ההבדל בין היחיד לבין הציבור הוא רק כלפי בני אדם. כי ביחס לבן אדם יש תמיד נתק. יש או טובת הכלל או טובת הפרט. יש לא תמיד, אבל בהרבה מקרים זה מתנגש. אז יש שיעדיפו את טובת הכלל, ויש שיעדיפו את תורה, את טובת הפרט, כמו שאומרים היום, מימוש עצמי, אז מעדיפים את טובת הפרט וכן הלאה. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין שום נתק. אין אצלו יחיד לעומת הכלל, אין אצלו פרט וכלל וכן הלאה. הכל אותו דבר, זה התירוץ השני של הגמרא ביומא. לא קשיא, כאן בידי אדם, כאן בידי שמיים. כלומר, אצל בן אדם יש את הפסוק אשר לא יימד ולא יספר מרום, כי בן אדם לא מסוגל, יש מקום שהוא נעצר, יש גבול היכולת שלו. אז לא שאין מספר בכלל, אבל הוא לא סופר, הוא לא יכול. המספר כל כך ענקי שאי אפשר לספור. אבל אצל הקדוש ברוך הוא אין שום גבולות, אין שום בעיות ביכולת. אם כן, אצלו זה, והיה מספר ישראל. על גבי זה נוסיף את דברי הישמח משה שבא ואומר, שלפי התירוץ השני שבגמרא, אז הגמרא מחלקת בין בידי אדם לבין בידי שמיים. כלומר שכל הפסוק כולו עוסק בעושים ברצונו של מקום. החלוקה הזאת הייתה בתירוץ הראשון, לא בתירוץ השני. בתירוץ השני הכל עושים רצונו של מקום. והוא מזכיר את הגמרא הידועה במסכת קידושין, מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר.
רבי יהודה אומר שרק בזמן שעושים רצונו של מקום הם נקראים בנים, אבל בזמן שהם לא עושים רצונו של מקום הם לא נקראים בנים. אבל בא רבי מאיר ואומר, לא נכון, בין כך ובין כך, לא משנה, בכל מצב, בין כך ובין כך הם קרואים בנים. כן, תמיד הרב יהודה היה מזכיר את הריבם, ריבם רבינו יצחק ברבי מאיר, גדולי בעלי התוספות, נכדו של רש"י, אנחנו יודעים, רש"י לא היו בנים רק בנות, אבל הוא לא הפסיד מזה, היו לו את הרשב"ם, רבינו תם, רב שבם, רבינו שמואל ברבי מאיר, רבינו תם שמו האמיתי רבי יעקב, ורבי מאיר, אבל הוא לא קיבל את הרעשי טובות ריבם, כי זה נשאר לאחיו, רבי יצחק ורבי מאיר, לריבם. אז אם כן, אומר הריבם, אנחנו יודעים, המחבר בעצמו מזכיר, האשכנזים אומרים סליחות, שני וחמישי ושני, גם אחרי סוכות וגם אחרי פסח, ובסליחות לשני כמה? יש שם פיוט מהריבם, ושם הוא אומר את מטבע הלשון של רבי מאיר, בין כך ובין כך קרואים לך בנים. והרשב"א יש לו תשובה הלכתית בנושא, ואומר שלמרות שלפי כללי ההלכה רבי מאיר ורבי יהודה הלכה כרבי יהודה, אבל הפעם כשאנחנו מעיינים בגמרא ורואים את הפסוקים שהגמרא מביאה לטובת כל אחד מהם, הפסוקים הרבה יותר מסתדרים, קרא את דייקה דווקא כרבי מאיר. ולכן הפעם אומר הרשב"א, הפעם הלכה כרבי מאיר. והגרא ביורה דעה בסימן השני של הלכות ריבית, שיש שם דיון לגבי לתת ולקחת ריבית ממומר, מביא הרבה מקורות לנושא הזה, שישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, בין כך ובין כך קרואים לך בנים. אומר אם כן הישמח משה, שכיוון שאנחנו יודעים שהלו והלו דברי אלוקים חיים, אז צריך גם את המחלוקת לבאר כך. דהיינו, ברור שבין כך ובין כך קרואים קרואים בנים, מבחינת האמת ודאי, אבל יש שני סוגי קרואים. יש קרואים שאני קורא למישהו בשם, יש קרואים אני לא קורא לו, אבל זה שמו. רבי יהודה אומר שאפילו אתה קורא לו בנים. רבי מאיר לא עד כדי כך, אבל הוא נקרא בנים. זה מה שאומר הפסוק בהפטרה בהמשך. והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא יימד ולא יספר מרוב. והיה במקום אשר יאמר להם לא המי אתם, יאמר להם בני אל חי. כרגע אומרים להם לא המי, אבל באמת הם ודאי המי, בין כך ובין כך, אבל אומרים להם לא המי. יבוא הזמן שגם יאמרו להם המי, שגם יאמר להם בני אל חי. ונסיים בבורת על הפרשה. אנחנו יודעים שבפרשה שלנו יש לנו את הנושא של הלוויים שמחליפים את הבכורות, ויש גם כן את הנושא של הפדיון של הבכורות. אומנם בפרשה שלנו זה הפדיון של הבכורות של אותו דור, אבל אנחנו יודעים, החמש הצלעים שמוזכרים בפרשה זה לדורות. לדורות יש לנו פדיון בכורות. מדוע ולמה יש בכלל דבר כזה פדיון בכורות? ג' טעמים. טעם הראשון שאנחנו יודעים הרי, שהקדוש ברוך הוא פסח על לביתי ישראל, מכת בכורות. הקדוש ברוך הוא הרג את כל בכורי מצרים, ואותנו ואת הבכורים של ישראל לא. אז אם כן, צריך להם פדות, הם צריכים פדיון. זה מה שאומר הפסוק, ושמתי פדות בין עמי ובין עמך. פדות בין בכורי מצרים, פדות לבין בכורי ישראל, ושמתי פדות בין בכורים, בין עמי ובין עמך. נימוק נוסף, הרי הבכורות, העבודה הייתה בהם לפני שהם חטאו, לפני שישראל חטאו בעגל. הם אמורים להיות כולם קודש והקדוש ברוך הוא, לא לעסוק בכלל בענייני חול. אבל זה בלתי אפשרי. הרי צריך לעסוק בענייני חול, מה אפשר לעשות? לכן הם צריכים לתת פדיון על החול שמתעסקים בו. וכן הלאה, כי הם צריכים להתעסק רק בקודש. פדות שלח לעמו, הקדוש ברוך הוא אפשר את הפדיון לעמו לבכורים. למה? ציווה לעולם בריתו, כי הם צריכים להיות לעולם עם בריתו, אבל זה בלתי אפשרי, אז פדות שלח לעמו, נותן להם אפשרות הפדיון. וההסבר השלישי שאומר רש"י בפרשה שלנו, הרי הפסוק אומר שחמש הצלעים זה 20 גרה. אם כן, מדוע ולמה? כי זה היה מכירתו של יוסף, שהיה הבכור של רחל, מכרו אותו במחיר הזה של 20 גרה. 10 אחים, כל אחד קיבל 2 גרות. לא הרבה.
אבל על כל פנים זה מה שהיה. אם כן, אנחנו פה, אם כן צריכים אנחנו לכפר על הדבר הזה. כי אם השם החסד, והרבה עם אופדות, כלומר, כי הקדוש ברוך הוא מתחסד עמנו, נותן לנו את האפשרות שנפדה את עוון מכירת יוסף. עם השם החסד והרבה עם אופדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותם, וכל עוונותיו, וישים פדות בינינו ובין כל אויבינו, בין כל צרותינו, ויגאל אותנו גאולה שלמה במהרה.